היי, hey, מה העניינים? אז לא הייתי פה המון המון זמן ורציתי לקחת uh, כמה רגעים uh, לחלוק איתכם את uh, אחד הספרים היותר משמעותיים שמשפיעים עליי, השפיעו עליי, משפיעים עליי, ישפיעו עליי. ספר שאני לומדת אותו שוב ושוב ושוב, הוא נקרא The Ultimate Coach. Uh, למעשה הוא נקרא The Book of Being, uh, entitled The Ultimate Coach. זה ספר שנכתב על ידי אמי uh, הרדסון, על... זה לא, זה לא מאמן, זה לא אדם, זה, זה, אין קנה מידה לתאר את האדם הזה, יש לו קנה מידה משל עצמו, שנקרא סטיב הרדסון. הספר הזה הוא ספר חובה, אני בתקווה רבה מאוד, בלי הבטחות, אתרגם אותו. אבל אני רוצה להתייחס לשלושת העקרונות של סטיב הרדסון לגבי החיים. הוא מדבר על החיים, הוא מדבר על, uh, על being, על ההוויה שאנחנו, Who am I being, שאנחנו בוחרים להיות, כי בעצם יש לנו שלוש הבחנות, אנחנו בכל רגע ורגע uh, We are being, אנחנו um, הוויה מסוימת, um, ובכל רגע ורגע אנחנו יכולים להסתכל על ההוויה שלנו, ובכל רגע ורגע אנחנו יכולים גם לשנות את ההוויה שלנו. ולקראת ככה אמצע סוף הספר הוא, הוא מסכם שלושה עקרונות או שלוש, שלוש נקודות חשובות שאפשר לקחת אותן, ואם ברגע שנפנים אותן ונבין אותן כנקודת מוצא לאיך אנחנו חיים את העולם הזה, אנחנו נוכל לייצר, ליצור, להיות, לחוות את החיים שלנו במימד אחר לגמרי, בחוויה אחרת לגמרי ובהגשמה אחרת לגמרי. אז העיקרון מספר אחד שלו, הוא מדבר על אקשן, על פעולה. כי כששואלים מישהו, אוקיי, מה אתה רוצה? אתה רוצה להשיג, שהחברה שלך תעשה חמישה מיליון דולר תוך חמש שנים? מדהים. מה צריך? אז יגידו לכם חזון, ויגידו לכם תשוקה, ויגידו לכם תוכנית פעולה. אבל צריך לא רק את התוכנית פעולה, צריך את הפעולה. אם אנחנו רוצים להוציא ספר, אנחנו צריכים לקום כל בוקר ולשבת מול המחשב ולכתוב. אם אנחנו רוצים לגדול כעסק, אנחנו צריכים לשבת כל יום. ולשווק כדי להשיג אנשים לתוך העסק, כדי שהעסק יגדל. ככה זה עובד. אנחנו צריכים ליצור פעולה, ואם אנחנו קמים בבוקר ורק חלמנו את התוצאה שלנו, ולא עשינו שום דבר פעיל, אקטיבי, מדיד, שאפשר לראות, אז לא עשינו פעולה. אז דיברנו, אז חלמנו, אז היינו, אז התרפקנו, אבל לא פעלנו לקראת הדבר. אז הדבר הראשון זה פעולה. והפעולה גם רלוונטית בדברים שהם לאו דווקא כלכליים או עסקיים. אתם רוצים זוגיות יותר טובה? האם פעלתם בשביל הזוגיות הזאת? אתם רוצים להיות הורים יותר טובים, שהקשר עם הילדים שלכם יהיה יותר טוב? האם פעלתם כדי להשיג את המטרה הזאת? אז זה העיקרון הראשון. העיקרון השני, ופה אני רוצה להקריא לכם באנגלית, וכמובן אני אתרגם. פרינסיפל um, number 2 How we see the world. If there is one secret to life, it is this. All actions are directly correlated to how we see the world. אם יש סוד אחד, זה שכל הפעולות האלה שעליהן דיברתי לפני רגע, הן קשורות לאיך אני רואה את העולם, איך אני רואה את העולם. האם אני רואה את העולם כמשהו שהוא בעדי או בנגדי? הפעולות שלי יהיו שונות לחלוטין. אוקיי? Okay? אם אני זורקת uh, כדור לעברכם ואתם מרגישים שאני תוקפת אתכם עם הכדור, אז אתם תעשו פעולה כזאתי. ואם אתם מרגישים שאני משחקת איתכם, אתם תעשו פעולה כזאתי. וזה רק דוגמה קטנה וילדית ומשחקית, אבל הפעולות האלה הן גם במילים שאנחנו מוציאים וגם בתגובות שאנחנו מוציאים ל... ל... ל, ל, לרפלקסים, כן? לרפלקטים ולרפלקסים אה, שבאים מהעולם. אז תשימו לב ל, ל, לפעולות שלכם כהשלכה לאיך שאתם רואים את העולם. ותשימו לב לאיך שאתם רואים את העולם, ותשליכו מזה איזה פעולות אתם מייצרים. כי אם אני רואה את העולם כמקום äh, מסוכן ומפחיד, אז אני אצמצם את הפעולות שלי, אני אמנע, אני אסגר, אני אקטין את המרחב שאני לוקחת. אם אני רואה את, את עצמי או את היכולות שלי כבלתי נגמרות או כתקרת הזכוכית שלי שנמצאת אי שם בקומה ה-58, אז אני... אז אני... פשוט אפעל, ואני אגיד, למה, למה, ש, למה שיגידו לי לא? אז אוקיי, אז הם אמרו לי לא, אז אני אפנה לאלה, כי זה רק עניין של זמן עד שאני אמצא את זה שיגיד לי כן. כי אני לא חושבת בכלל שלא, זה בגלל שלא היה לי מספיק השכלה, זה בגלל שלא היו לי מספיק כלים, זה בגלל שאין לי מספיק ניסיון, אז בכל מקרה לא ירצו אותי, אז אני לא אציע את עצמי. אז אני מראש אגביל את הפעולות שלי. הפעולות שלנו הן באופן ישיר, they're correlated, הן בהתאמה ישירה לאיך שאנחנו רואים את העולם. אז תסתכלו על עצמכם, איך אתם רואים את העולם, תסתכלו על נקודות שבהם הייתם רוצים ליצור שיפור, איך אתם רואים זוגיות, איך אתם רואים כסף, איך אתם רואים, שוב, את הבריאות שלכם, את הגוף שלכם. לא, אני תמיד, איך אומרים לי, אמ... בתור מורה לפילאטיס. לא, אצלי זה גנטי, אגב, זה... מה זה אי אפשר? אתם מאמינים שאי אפשר, אז אי אפשר. אז לא. אם אני מאמינה שאימא שלי הייתה ככה, אבל זה לא אומר שאני ככה, אז הכל אפשר. אז uh, shift the way you see the world. והעיקרון השלישי, שאני מאוד מאוד אוהבת, וגם אותו אני אקריא ואתרגם. By what we say to ourselves, our thoughts, what we say to others, our speaking, the things we write, and the things we do. Thinking, speaking, and writing are obvious. The things we do needs an explanation. Velimakavana. As korum kodbona haolam הוא, הוא נוצר, הוא תוצר, העולם שלנו, לא העולם הגדול, העולם שלי, החיים שלי, החיים שלכם, הם תוצר של הדברים שאני אומרת לעצמי, שזה המחשבות שלי, במחשבות שלי אני מדברת את עצמי בראש, הדברים שאני אומרת החוצה, מדבררת אותם החוצה לאנשים אחרים, אנשים שאני, דברים שאני כותבת, וגם הפעולות שלי, כן? The things I do, הדברים שאנחנו עושים. אז זה ברור לגמרי שיש לנו מחשבות שהן... מנהלות אותנו ואנחנו מגיבים על פיהם. יש דברים שאני אגיד למישהו אחר ויכתיבו את המציאות שלי, ויש דברים שאני אכתוב והם יכתיבו את המציאות שלי. אבל בואו נדבר שנייה על הנקודה הזאת של doing, אוקיי? Okay? doing עשייה זה שפה. הוא כותב פה בצורה כל כך יפה: doing is language in action, אוקיי? Okay? אנשים אומרים דברים כל הזמן, זורקים מילים לאוויר כל הזמן. אבל הפעולות שלנו דה פקטו, כן? Action speak louder than words. הפעולות שלנו דה פקטו, יש להן כוח הרבה יותר מאשר המילים שלנו, ההבטחות שלנו, הה... הברכות שאנחנו כותבים, או החזון שאנחנו כותבים בתחילת השנה. אם אני לא פועלת, אם אני לא עושה, זה מתחבר לעיקרון המספר אחד. אבל פה, ה-doing, זה לא רק אקשן פעולה לקראת מטרה, זה doing כחוויה, זה ביטוי עצמי. הדוינג שלי, יש מישהו שאני מכירה, שלפעמים ש... גם אני, לפעמים גם אני אני יכולה לעבור ברחוב ולראות מישהו בצד השני ולהגיד, יואו, איזה האישה הזאת, אני רואה שהיא, שהיא צריכה עזרה, ו... ויש איזה gap. איזה פער שנוצר בין מה שאני חושבת שצריך לקרות, לבין הפעולה שלי דה פקטו, שאני קמה, יוצאת מאזור הנוחות שלי, חוצה את הכביש, הולכת, באה לעזור לה, או, או כל פעולה כזאת, כן? הפעולות שלנו דה פקטו הם אלה שמכתיבות את המציאות שלנו. השלושת העקרונות האלה אה, בעצם מביאים בצורה נורא... פשוטה, לא פשטנית, ממש לא, מורכבת ויפה, אבל פשוטה, את, ה, את היכולת שלנו לזהות מצד אחד את איך אנחנו מתנהלים ולמה המציאות שלנו נראית כפי שהיא נראית, כי המציאות שלנו היא תוצר של, עזבו את כל ההיסטוריה הפסיכולוגית, כרגע המציאות שלנו היומיומית היא תוצר של המחשבות שלנו ושל הפעולות שלנו ושל ה... הה... דרך שבה אנחנו רואים את העולם. ואם יש איזשהו פער בין המקום שאתם נמצאים בו למקום שאתם רוצים להיות בו, אז תשימו לב באיזה שפה אתם משתמשים כלפי עצמכם, כלפי הדבר, כלפי אנשים שקשורים לדבר, באיזה שפה אתם חולמים, תשימו לב האם אתם מבצעים פעולות, ותשימו לב איך אתם בכלל... ما, מה, איך אתם רואים את העולם? האם אתם רואים שהדבר הזה שאתם חולמים אותו הוא אפשרי בכלל עבורכם? ואם לא, אז, אז, אז בואו נפתח את זה, <laughs> אז דברו איתי. <laughs> אבל, אבל יש, יש סיבה למה אנחנו ממשיכים להסתכל על משהו מסוים בצורה מסוימת, וזה משרת אותנו, ואנחנו יכולים לפרק את זה כדי לייצר לעצמנו מציאות אחרת. אז אני אה, מקווה שלקחתם מפה ערך. אם אתם רוצים אה, עוד הרחבה, תיצרו איתי קשר, אני אשמח להרחיב איתכם עם זה בפרטי, אני יכולה לדבר איזה שעות. אבל, אה, אבל המטרה שלי פה היא שתיקחו אחריות. תיקחו אחריות לא במובן של, זה אחריות שלכם. לא, במובן של, זה אחריות שלי. ולא רק שזה אחריות שלי, שלי, זה הכוח שלי. זה הכוח שלי להחזיר את השליטה שלי על יצירת המציאות שלי. אני מקווה שנהנתם. תכתבו לי מה לקחתם מזה, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי בינתיים.